אין ספק שזה יביא לנו ביטחון להמשך הדרך, אבל זה לא אינדיקציה, יש לנו משחק מאוד קשה יום שני. מה שאני יכול להבטיח זה שנבוא מחויבים וניתן הכל בשביל להציג את אותה יכולת של היום, ובעזרת השם גם לנצח שם. אנחנו יודעים שאם אנחנו נבוא מחויבים וניתן הכל במגרש, אז זה גם יהיה תוצאות טובות, ואני שמח שהיום ראו את זה. אבל כמו שאמרתי, זה גביע הטוטו, צריך לעשות את ההפרדה. אנחנו נבוא, נעשה השבוע אימונים טובים ונתכונן למכבי בצורה הכי טובה שאפשר. כמו שאמרתי, יש לנו דרך ארוכה, אני מאמין שאנחנו נשתפר עוד בהמשך הדרך. אנחנו עובדים קשה ואנחנו כבר עם הפנים למכבי. אני מאוד מקווה שזה יימשך ככה, יצטרפו לנו. אתה מרגיש שבאמת... כן, אין ספק בכלל, מרגישים. גם דינו זה כוח מאוד משמעותי. ואני מקווה שזה ימשיך ככה, כמו שאמרתי. אנחנו משחקים עם אחד ושתיים קדימה, אבל אני מרגיש מיוחד גם בהתקפה וגם בהגנה, אז כן, זה מרגיש טוב. אני חושב שכולם יודעים מה זה, במשחק הזה לא צריך לדבר אפילו. משחק עונה, זה כל דבר. ששתי קבוצות שבאמת מתאום מודדות פה על אליפות. אין ספק בכלל, אנחנו נבוא, כמו שאמרתי, אנחנו נבוא מחויבים, זה אני יכול להבטיח, הקהל חייב להיות איתנו במשחק הזה, וכמו שאמרתי, אני מקווה שנחזור עם שלוש נקודות.